בשיעור הזה אני הולך להראות לכם איך אני מוסיף חתימה גרפית על הדף. חתימה גרפית זה כמו שבעצם יוצא פרוטוקול של בית המשפט ויש עליו חתימה של שופט, כאשר למעשה השופט לא באמת יושב וכותב בכתב יד, אבל זה נראה יפה. אני נוהג לעשות את זה וזה נראה ככה. יש פה את השם שלי, יבגני פרחיה, ואז אני עושה להכניס, אם זה בעברית, להכניס תמונות, ויש לי פה חתימה שלי, זאת החתימה, אני צריך שהוא יהיה מאחורי הטקסט, אוקיי? ואז הוא אפשר להכניס אותו ככה, ואז הוא נראה כאילו ממש חתימה אמיתית, שזה קצת מתחת לקו הזה. אוקיי, ככה זה נראה. עכשיו, איך החתימה הזאת מגיעה ואיך היא כזאת יפה, בלי רקע, תכף אני אראה לכם. אז קודם כל מה שאתם צריכים לעשות, אתם צריכים לצלם את החתימה על דף לבן. אני צילמתי חתימה לדוגמה והורדתי אותה לתוך תיקייה. זאת החתימה, בסדר? עכשיו אני הולך להפוך אותה לחתימה שאני אוכל להכניס אותה לתוך המסמך שלי. אז אצלי, לכל אחד מכם יש איזה ברירת מחדל של, בעצם של Windows, של מערכת ההפעלה. פה אני פשוט חותך את הרקע, חותך, סליחה, את התמונה, את המימדים, גם כשהקובץ לא יהיה גדול. משהו כזה. ואני שומר את הקובץ. נשמור גם כקובץ אחר. אוקיי, נשמור את זה על שולחן העבודה. נקרא לו חתימה. יופי, לאחר ששמרנו, זאת החתימה שלי. ועכשיו אני רוצה, הנה היא, עכשיו אני רוצה להכניס אותה לתוך המסמך שלי. בסדר, זה המסמך, אני רוצה להכניס אותו, אני גם יכול פשוט לגרור את זה לתוך המסמך. בואו נעשה גם משהו כזה, בברכה, ונעשה פה ככה חתימה. בסדר, שזה יהיה גדול. ואני יכול פשוט להכניס את זה לפה. קודם כל אני צריך שזה יהיה מאחורי הטקסט, או כפתור ימני או פה בפורמט. שזה יהיה מאחורי הטקסט, אבל כמו שאתם רואים יש לו רקע, והרקע הזה אני צריך להוריד. אני, דרך אגב, אני מזיז את זה באמצעות העכבר, ולמי שמתקשה לבחור את הקובץ בגלל שהוא מאחורי הטקסט, אז הולכים לפה סלקט, כלומר בחירה, ואפשר לבחור באובייקטים. בסדר? עכשיו מה שאני רוצה לעשות, בואו נביא אותו רגע קדימה. מה שאני צריך לעשות, אני הולך פה לפורמט, הולך פה לקונטרסט, והולך פה ל-30 או ל-40, ואז זה בעצם מוריד לי את הרקע. בואו נשים אותו פה למעלה, ונעשה אותו שהוא יהיה, כמו שאמרתי, מאחורי הטקסט, ונזיז אותו קצת. אני משתמש במקשי המקלדת, ובבקשה, יש לנו חתימה יפה, כאילו חתמנו באמת על המסמך, זה נראה יפה. מקווה שהשיעור עזר לכם.